תקשיבי. בסדר. סיליקון ג'ל הוא הטרנד החם בתחום הציפורניים. הוא יחזיק מעמד בבריכה, בשטיפת כלים, בכביסה ידנית, וגם בהחלפת מצבר במכונית. סתם, שלא נשמע שוביניסטיות. איתנו חני שמעון, מדריכה בחברת NCI שמתמחה בסיליקון ג'ל. שלום. כשרוצים, אבל זה כן יורד, נכון? הכל יורד. הכל יורד. הכל יורד. אז מה היתרון של זה בעצם? בואי נתחיל מזה שסיליקון, מה ההבדל בין סיליקון ליתר הדברים שיש לנו במרקט ויש לנו? לקים, רגילים. לקים, ג'ל לק. כן. אך ורק ג'ל. אז מה ההבדל? בוא נשאל מה היתרון של סיליקון ג'ל. אוקיי, הסיליקון הוא בסיס. הוא בסיס. כן, כשאני אומרת בסיס, זה בסיס לחזק את הציפורניים ולבנות את הציפורניים. אז זה מיועד זה בסיס לציפורן טבעית. הבנתי. אני לא באה ונותנת מענה זמני שאני מורחת לך ג'ל לק בצבע, אני נותנת לך בסיס שהאמולסיה שלו היא משקמת ומגבשת את הציפורן. אז זה ביותר מיועד לנשים שקוססות ציפורניים. זה מיועד לנשים שקוססות ציפורניים. זה מיועד לנשים שרוצות שהלק לא ירד להם מהציפורן. כי לק מחזיק, לק רגיל על הציפורן מחזיק, מן הסתם. תלוי, מה את עושה באותו שבוע? כן, אוקיי. סיליקון, אנחנו מורחים אותו על הציפורן. קודם כל בואי נתחיל מזה שזה לא יכול להגיע לטכנאיות הציפורניים לפני שהן עוברות הדרכה. אוקיי? טוב, זה שלב יותר מאוחר. רק תני לי, מה זה הסיליקון הזה? את מורחת את זה על הציפורניים? על הציפורן הטבעית, אחרי שאני כמובן מנקה את הציפורן, מחטא את הציפורן, ונותנת מריחה של הסיליקון. מה זה עושה? זה בונה את הציפורן. זה משקם את הציפורן. זה שקוף. זה שקוף לחלוטין? זה שקוף לחלוטין. ומעל את יכולה למרוח איזה צבע שאת רוצה. איזה צבע שאני רוצה, ומתי שאני רוצה גם אני יכולה להחליף את הצבע. זאת אומרת שאני לא מוגבלת להגיע לטכנאית הציפורניים שלי. אבל אני רוצה להבין, אם את שמה את המורחת את הסיליקון הזה, השקוף, ומישהי שהיא קוצץ, היא לא תקסוץ ציפורניים? היא לא תעשה את התנועה הזאת? אוקיי, אז קודם כל זה תהליך שאנחנו צריכים לעבור בראש. אנחנו צריכים להגיע להסכמה עם עצמנו שאנחנו בכלל רוצים לא לקסוס ציפורניים. לא, כי יש כל מיני חומרים, נגיד, שאת מורחת, שזה מר, או שזה הלק השקוף. יש לך משהו על הציפורן, גם אם יש לך סתם לק, אוקיי? את קצת יותר נזהרת ממצב רגיל. כן. כשיש לך סיליקון, אז קצת יותר קשה לך. אוקיי. למה זה קשה יותר? מה את מחזיקה ביד? את הסיליקון. זה הסיליקון עצמו? תראי לי. תיזהרי בעדינות. אוקיי, ממש... חומר, כן. חומר כזה שהוא... שקוף לחלוטין. ואז מה עושים איתו? ואז אותו אני מורחת עם מכחול מאוד דק. זה מכחול של... על הציפורן. זה מכחול מיוחד לציפורניים? מכחול מיוחד לציפורניים. ומה הלאה? ואז אני מורחת את זה על הציפורניים, ומחכים שזה יתייבש. ומכניסה למנורת UV ל2 דקות. כן. ואז מה, הציפורן גדלה יותר? הציפורן גדלה. מתחזקת? הציפורן גדלה. הציפורן פשוט גדלה. הציפורן מקבלת את האמולסיה של החומר, מתלבשת על הציפורן וחודרת לתוך הציפורן. מה שיש לנו ביתר החומרים שיש לנו בשוק, שהחומר יושב על הציפורן, לא חודר לתוך הציפורן. הבנתי, ומה היתרון בזה שזה חודר? זה משקם אותו? שזה משקם את הציפורן. ובונה אותה. ובונה אותה. וכמה זמן זה מחזיק מעמד? על כמה זמן צריך לחדש? אז ככה, אז הטיפול הוא אורך כחצי שעה. הנה, אנחנו רואים דוגמה למשל לציפורניים שהן לא גדלות, ואחרי שהשתמשו בסיליקון, הן נראות בריאות לגמרי. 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 כי זה מה שזה נותן לנו. זה נותן לנו את השיקום של הציפורן. אז צריך לעשות את זה מטפל, או שבן אדם יכול לטפל בעצמו? בואי נגיד שרצוי להגיע לטיפול אצל טכנאית הציפורניים. יש אפשרות לרכוש ערכה ביתית ולעשות את זה לבד, אבל לא לכולנו יש שני ידיים שמאליות. הבנתי, לא משנה, אבל יש פתרון לציפורניים קצוצות. תודה רבה. תודה רבה לשתיכן. אנחנו יוצאים לפרסומות ומיד חוזרים.